עמדה תוכנית הכלכלה של ערוץ כנסת הערב בתוכנית בנק ישראל מתריע מפני ההשלכות הכלכליות של אי הוודאות הפוליטית והחברתית שרת התחבורה מירי רגב עושה מירי רגב בהשקת פרויקט הרכבת הענק שנועד לחבר בין קריית שמונה ואילת, אבל בינתיים את מחירי הדלק הממשלה מסבסדת בשני המקרים אגב, גם בדלק גם ברכבת, לא ברור מאיפה המקור התקציבי, מאיפה הכסף. עוד בתוכנית שלנו, רמי לוי, הוא מרים את כפפת יבוא החלב, מביא מכולות חלב מפולין לנמל חיפה, וגם על רקע דיווחים על נטישת רופאים בגלל החקיקה המשפטית, דיון על המצוקה במחלקות הפנימיות. נעסוק גם בחרם הכלכלי של ערוץ 14 על שטראוס וחברות נוספות. איתי ערב במדד, חבר הכנסת לשעבר, מזכ"ל התאחדות חקלאי ישראל, ערב טוב אבשלום וילן. ערב טוב. ונגיד שלום גם לאביר קארה, חבר הכנסת לשעבר, סגן שר במשרד ראש הממשלה לשעבר. ערב טוב שלו אדוני. שלום וערב טוב. המדד. ערוץ כנסת. הנה, אנחנו מתחילים. כפי שהבטחנו, אנחנו ננצל את פגרת הקיץ כדי לנסות להגיע להסכמה בתוכנו. אני מקווה שהפעם ידנו ממושטת לא תישאר באוויר. אפשר להגיע להסכמות, צריך להגיע להסכמות, ורוב גדול מאוד בציבור מבין את האמת הפשוטה הזאת. אם הממשלה רוצה להגיע להסכמות רחבות, חובת ההוכחה עליה. הפתרון האפשרי היחיד, הדבר היחיד שיאפשר חזרה להידברות, היא הקפאה בחקיקה. שוב שלום וערב טוב לכם המדד ערוץ כנסת בנק ישראל מזהיר הבוקר מפני ההשלכות של אי הוודאות הכלכלית זה מצטרף כמובן להודעת מודי'ס מהשבוע שעבר ולפיחות המתמשך בשקל <coughs> בינתיים חלק ממובילי המחאה מדברים בגלוי על מרד מיסים לזה מצטרפים גם דיווחים על בריחת מוחות בעיקר בתחום הרפואה לא רק הכל עשוי להשפיע גם על הבורסה גם על המשק בישראל שוב ערב טוב אביר קארה, שוב ערב טוב, אבו וילן, חבר הכנסת לשעבר וילן, אני מתחיל איתך. יש פה, יש פה פער. יש פה פער בין אה, הודעות ההרגעה של השר סמוטריץ' וראש הממשלה נתניהו, שאומרים, תקשיבו, יהיה בסדר, ובין עוד ועוד גורמים מקצועיים, בין היתר גם הדוח מהבוקר של בנק ישראל, שמצלצלים בכל הפעמונים ומזהירים. יש פה קומבינציה של שני פרמטרים רצינים. אחד זה באמת התוצאה הכלכלית, האזהרות של חברות האשראי, הפיחות של השקל. הכלכלה היא לא רק כלכלה נטו, היא כל מה שמסביב. ברגע שהחברה הישראלית כל כך מחולקת ומפולגת, ההייטק מתמוטט, שהוא היה מנוע תמיכה עיקרית, כמעט רוב המיסים באים משם בשנים האחרונות, אז ברור לגמרי שהמכה ישנה, אבל יש פה דבר הרבה יותר חמור. ברגע שהממשלה הזאת מתעקשת עם הראש בקיר בנושא של דמוקרטיה, שהוא ה... הלב של כל מה שמחבר אותנו פה ביחד עם כל המחלוקות. מה שקורה הוא שבסך הכל יותר ויותר אנשים מתחילים לחפש אלטרנטיבות, וזה הדבר המסוכן ביותר. מה שאני רואה פה על הרופאים, זה יכול להיות לא פצצת זמן, זה יכול להיות תוך כמה חודשים. אוסטרליה, ניו זילנד, אני לצערי שומע, בחוגים שאני מסתובב, כל מיני בעלי מקצוע. אומרים, תשמע, ילדינו יגדלו לתוך זה, לתוך זה, לתוך זה, אלטרנטיבות. אני חושב שזה אסון, חייבים לעצור את זה, חייבים למנוע את זה, צריך להפסיק עם בית המשוגעים הזה. אדם אחד שרוצה לברוח ממשפטו, מטרלל מדינה שלמה. עשרה מיליון איש שבויים בידיו של אדם אחד. זאת הבא סגן השר לשעבר אביר קארה, בוא נדבר על פער נוסף. נתוני המקרו של ישראל הם טובים, גם מודי'ס מציינת את זה, קרן המטבע מציינת את זה, בכל דוח מציינים שנתוני המקרו טובים, ראינו אפילו עצירה אולי זמנית מסוימת של האינפלציה. יכול להיות שיש בטיעון של שר האוצר ושל ראש הממשלה משהו שהם אומרים תקשיבו עם כל מה שמתחולל פה יכול להיות שמה שמניע את אי הוודאות ואת החשש הכלכלי זה בעיקר המחאה ברחובות לא נתונים קרים כן, קודם כל אני חושב שזה כל החבילה ביחד, אי אפשר להתעלם מהעניין הזה. הרפורמה המשפטית, או בכלל, אפשר להבין היום, שאי אפשר להעביר בציבור הישראלי, בכלל, אי אפשר להעביר במדינת ישראל חקיקה שמרבית הציבור מתנגד אליה. אני חושב שקצת יותר מ-50% מהציבור מתנגד לחקיקה הזאת, ש-95% מהזמן ממשלת ישראל מתעסקת בה, בחקיקה המשפטית. שהיא לא מעניינת את רוב הציבור, רוב הציבור הישראלי בעיקר בעיקר, בעיקר אה, אה, מתעניין בזה שיטפלו ביוקר המחיה, שיטפלו בביטחון האישי, שיטפלו בביטחון עצמו, חיזבאללה מקים לנו מאחזים שם בצפון ואין מענה מתוך הממשלה. שמונה חודשים לתוך הממשלה הנוכחית ואנחנו רואים שכל התחזיות שדיברנו עליהן בעקבות התקציב, התקציב שעבר השנה היה תקציב מאוד מאוד מסוכן, לקחו 14 מיליארד שקלים כדי לעודד בטלה במקום כדי לצרף אותם, להכניס אותם לתוך הצמיחה ואנחנו רואים בריחת המוחות בישראל היא לא רק התוצאה הזאת, היא משהו שהוא תהליך שכבר קורה. לא, אבל יכול להיות שמה שסמוטריץ' ונתניהו מנסים עכשיו לעשות, וחבל אולי שהם לא עשו את זה לפני כן, זה להזריק שקט למערכת. כן, הם היו צריכים... לנסות ולייצר איזושהי אווירה של עסקים כרגיל. אז רגע, רועי, קודם כל אני רוצה להגיד שהם עושים את, את הדבר הזה עכשיו, הם עושים נכון, מבחינתם, אין להם ברירה, הם צריכים לעצור, מה שנקרא לעצור את הדימום. אבל אזרחי ישראל, אני לא בטוח שכול כאשר מודי'ס עשויה להוריד את דירוג האשראי של מדינת ישראל, המשמעות על אזרחי ישראל היא שהריבית על החוב שלנו, לנו יש חוב, החוב שלנו חלקו בשקלים, חלקו בדולרים, חלקו במטבעות אחרים. החוב הלאומי של ישראל, החוב הציבורי של ישראל, הוא גבוה. אה, במידה והמקום הזה יהפוך להיות מסוכן יותר, אם יורידו אותנו מ-AA פלוס ל-A מינוס לצורך העניין, אנחנו נראה באמת אה, אה, קריסה הרבה יותר גדולה ממה שיש עכשיו, ולאזרחי ישראל הדבר הזה יעלה בכיס. כבר עולה לנו מתחילת השנה כי הממשלה לא מטפלת בכל הדברים שהיו צריכים אבל עכשיו זה גם יכול לעלות לנו הרבה יותר יקר ההצעה של סמוטריץ' ושל נתניהו הוא רק לשים תחבושת על הפצע המדמם אבל הוא לא עוצר את הדימום מכיוון שהם צריכים לעצור הכל ולהתמקד אך ורק במה שאזרחי ישראל זקוקים לו. לא. אבו וילן, יכול להיות שמה שנתניהו וסמוטריץ עושים, הם עושים בקרת נזקים כלפי הגופים הבינלאומיים. והדיבורים האלו על פשרה, והדיבורים האלה על כולנו אחים, הם בסופו של דבר מעשה כלכלי, מעשה כלכלי נכון ואחראי. קודם כל, אני מסכים עם כל מה שאביר קארה אמר בניתוח. עכשיו בוא נלך על השאלה שלך. תראה, זה ו... משחק בבלוף. משום שאם היו מאמינים להם בארץ, אז היה סיכוי גם שימינו להם בחו"ל. אבל כאשר ראש הממשלה אומר בכל הרשתות האמריקאיות, אני לא מתחייב לקיים את פסיקת בית המשפט. הוא הלאה. לא אמר את זה, הוא רק אמר שהוא לא, הוא לא ענה האם הוא יציית. הוא, לבית אדוני, המשפט. ברגע שאתה אומר, מדברים עכשיו על כלכלה, אתה מזעזע מיידית את כל המערכת הכלכלית. מה זה כן לא? תשים לב, כל ראשי מערכת הביטחון תמיד אמרו, ברגע האמת, אנחנו נשמע להוראת החוק. אנחנו משרתי חוק. זה תפירת הרגעה. לכל הבלגן שיש לנו פה עם הגיוסים. אבל כאשר אתה בכלכלה ממשיך לצחק את המשחק, ואיש לצערי כמעט היום בעולם הרציני לא מאמין לנתניהו עם הדקלרטיות. סמוטריץ' לא נתפס כפיגורה כלכלית, הוא גם לא הוכיח עד עכשיו שהוא באמת שולט במטריה, יודע לכוון אותה, הוא בצעדים ראשונים, והוא גם לדעמי, כשאני מסתכל עליו ורואה את המדיניות, אז זה זיגזגים חסרי כיוון עדיין. ולכן, שמע, זאת סיטואציה מאוד מאוד מורכבת, מאוד מסוכנת לישראל, ואתה יודע מה? הרי בסופו של יום, הכלכלה יכולה להפיל פה את השלטון הרבה יותר ממה שאתם לא חושבים. ואני אומר לך בתור איש... אולי ש... גם בגלל זה, ראשי המוחים מדברים בקול רם על זה שאולי כשיהיה פה יותר גרוע, יהיה יותר טוב. ואולי אני, צריך להביא למרד פרסים. אני נפרדתי מהתיאוריות הקומוניסטיות. ככל שיהיה יותר רע... זה ציטוט של לנין. כן, ודאי. מכל שיהיה יותר רע, יהיה יותר טוב. אני חושב שבסופו של דבר, אין פה מדינה ספר, אין עוד פה ניסיונות. יש פה עשרה מיליוני אזרחים. אם הם כלכלית ירגישו שמדן אין, הם יתחילו לברוח. וזה הסיפור הקשה, זה כן. בריחת המוחות, מה שהם קוראים להם הפריבילגים, האליטות, זה שטויות במיץ עגבניות, אין מדינה בלי אליטות כלכליות, חברתיות, צבאות הכל. ככה המדינה עובדת. מה אתם עושים? אתם מפרקים פה את כל החיבורים של החברה הישראלית, אתם פשוט מובילים אותנו בורים. לעבדות. אביר קארה, אתה לא זר לתנועות מחאה, הנהגת את השולמנים, בעצם על כידוני השולמנים הגעת כאן לכנסת. כשהם מדברים עכשיו על מרד מיסים, על זה שבעלי עסקים לא ישלמו מיסים, כי הרי שכירים במדינת ישראל לא יכולים לאיים בדבר הזה. מהניסיון שלך <אק montage> <כשוס> כתנוע... <אק> <אק> כתנועת מחאה, זה בר ביצוע בכלל? <אק> כן, אז רגע, שנייה. קודם כל אני מתנגד למרד מיסים, כי מי שייפגע זה אותם ה-20, 30, 40, 50 אחוזים שמשלמים מיסים בישראל. <אק> צריך לזכור שרק 50 אחוז מהציבור, מהציבור הישראלי מקבל מהמדינה יותר מאשר הוא משלם. המשמעות היא שיש כאן 50 אחוז שנושאים בנטל. ומתוכם, אם אנחנו מסתכלים על זה בצורה יותר רחבה, 90% מנטל המס בישראל, משלמים 20% מהציבור. אבל אם המחאה של קפלן תקבל אה, זווית כלכלית, והם יגידו חלק... אני חושב מ... שאנחנו חוזים במרד הנפילים כרגע. חלק ממה שאנחנו רואים רוצ... עכשיו עם כל החברות הכלכליות שנכנסות פנימה, לא ראינו את ההסתדרות בפנים, את מי ראינו? כל החברות הכלכליות שנכנסות פנימה, זה סוג של מרד נפילים ממש אה, כמו אה, בספר. ואני חושב שהדבר הזה הוא דבר מאוד מאוד מסוכן למדינת ישראל. אמרתי, 20% מהציבור הישראלי משלם 90% מנטל המס המשמעות. ברשות, המיסים מפחדים מאוד ממרד מיסים, אפילו מזהירים מעצם הדיבור וההכנסה שלך לשיח. המרד מיסים שפה מדובר עליו, זה שאזרחים ישעו את תשלום המיסים שלהם. קודם כל, בקרב הצחירים זה לא רלוונטי. ובוא נגיד, אם אתה בודק, ה-20% של הייטק, משלם כי למעלה מ-50 אחוז מהמס. אז ברגע שאתה נותן את המכה להייטק מתחילים לברוח בחברות... אז מה, המחאה מול... מבלבלת את המוח? זה לא בר ביצוע בכלל בישראל? במו, במודל תשלום המיסים פה? תראה, אני חושב שמרד מיסים הוא קשה מאוד לביצוע. הוא, בוא נגיד, הוא קורה עכשיו ברגע שאין השקעות בהייטק ואין פעילות בהייטק, אז יש לך הרבה פחות מיסים. זאת הבעיה העיקרית, וזה אדם, ביבי הוא הראשון שמבין את זה, ויודע, אבל הוא כבר לא, הוא לא איתנו מה שנקרא. השיקולים הכלכליים שלו לא משחקים בכלל, זה לא חלק גדול מהבעיה, אין לו אותם, הוא מתקל רק על דברים אחרים. ולכן אני חושב שהבעיה כן. הגדולה זה ברמת המקרו, איך מייצבים את כל המערכת מחדש בצורה נורמלית. אביר, מילת סיכום שלך. כן, אני, קודם כל אני חושב שבמקרה הספציפי הזה, המחאה עצמה היא לא, כל הזמן מחפשים פה כל מיני לכוון חצים, להאשים אנשים, להאשים אחרים. האחראי המרכזי על כל מה שקורה כאן זאת הממשלה, זה ראש הממשלה. אם הם יתעשתו, יש עוד סיכוי להחזיר את הרכבת למסילה. אם הם לא יתעשתו בזמן הקרוב, הנזק שהם יעשו הוא בלתי הפיך. ואם ברכבות עסקינן, אנחנו עוברים לעניין הבא. כשהגעתי לתפקיד שר האוצר, באחד המשברים הגדולים ביותר, הכלכליים בתולדות המדינה. יש דבר אחד שהתעקשתי שלא יקוצץ, אלא הוא שולש בזמן שעשינו קיצוצים עצומים, עצומים, בתקציב מדינת ישראל. לפני זמן קצר קיבלה ממשלת ישראל והביעה אמון בחיבור מדינת ישראל מקריית שמונה ועד אילת. זה מימוש חזון והגשמת חלום. יש אמירה פשוטה וחדה בת ארבעה מילים: ינצח מי שישלוט בדרכים. 100 מיליארד שקלים, זו העלות המשוערת של פרויקט הרכבת היומרני שהושק השבוע במסיבת עיתונאים של שר האוצר סמוטריץ', שרת התחבורה מירי רגב וראש הממשלה נתניהו, במרכז התוכנית, החיבור בין הפריפריה למרכז, אבל מאיפה הכסף? אבו וילן זאת שיטת עבודה חדשה. יש תוכנית, יש מסיבת עיתונאים, תג מחיר 100 מיליארד שקלים, זה לא הולך ברגל, רק שאלה קטנה, כמו ששאלו במציצים. מי ישלם? בן-ון ישלם? איך מביאים תוכנית כזו? הצגה אחת גדולה. קודם כל, אני בעד פיתוח, אחד הדברים שישראל מאוד מפגרת בהם, זה כל נושא של התחבורה, באמת הציבורית, רכבות וכולי. אבל להכריז היום, במציאות הכלכלית של היום, שהקופה הולכת ומדלדלת, יש לי 100 מיליארד שקל לעשות את הקו לאילת מעכשיו לעכשיו? הרי מירי רגב, כל מה שמהותה היא תקשורת. היא יודעת מצוין. שאין לה את הכסף הזה, אבל מה רע להכריז הכרזות? לזרוק קצת אה, סוג של הבטחות שווא לרדה. מה, למה? יכול להיות שהיא עושה פה, אה, JfK, קנדי. היא אומרת, אנחנו נגיע לחלל עד סוף ה... אה, ל, נגיע לירח עד סוף העשור. תן ש... לה קרדיט. זה, זה... אני חושב שג'ון קנדי מתהפך עכשיו ב, בחדרו, בקברו, שהוא ההשוואה שעשית. אתה יודע, אני פעם, ב-2014 הייתי בהרווארד, אתה יודע, מרצה אורח בבית ספר לממשל, וקיבלתי מגורים את הבית של קנדי באוניברסיטה. אז היה בית מאוד נחמד, מאוד יפה, אבל להשוואות בינו ובין הגברת רגל, בכל הכבוד, היא צריכה עוד לעבוד קשה. אביר קארה, השיטה הזאת שמביאים תוכנית, אין לה מקור תקציבי, וגם יש מי ששואל, האם באמת מה שמדינת ישראל צריכה עכשיו, זו רכבת מהירה, קריית שמונה, אילת, בשעה שמצב רכבת ישראל לא מהמשופרים, תחבורה בשבת אין פה, תחבורה בלילה אין פה, וגם שירות עצמו, איך נאמר, לא מי יודע מה. אז נכון, קודם כל, אני חושב שקודם כל היה צריך להתחיל בנושא של השירות. להוסיף קווים, קווי לילה, יש לכם קווים היום שנוסעים לבאר שבע עד שעה שמונה בערב, למה לא פותחים אותם עד שעה שתים עשרה בלילה? זה הדבר הראשון, קודם כל לתת שירות שהוא יותר גדול. הדבר השני זה המחיר. 70% מהתחבורה הציבורית בישראל מסובסדת על ידי כלל הציבור, על, יד, על, על ידינו למעשה, על ידי משלמי המיסים, למעשה זה עוד סבסוד ילודה. עכשיו מה שקורה היום בתפיסת התחבורה של השרה מירי רגב זה כאילו שהתחבורה היא סוג של בית תמחוי, רוצים כל הזמן לסבסד עוד תחבורה רק השבוע, העבירו עוד כסף למשרד האוצר לסבסוד התחבורה הציבורית כדי שהמחירים לא יעלו בחלק מהקווים והדבר הזה למעשה מייצר דוחק בתוך האוטובוסים, מוריד את הרמה של השירות ובמערכת הציבורית שאפשר באמת לתת במקום להכניס קווים אה, פרטיים והפתרון היחיד שדרכו אפשר לפתור את משבר התחבורה בישראל הוא שמעמד הביניים יתחיל לנסוע ברכבות ובאוטובוסים מעמד הביניים נכון להיום זה לא, לו, זה, זה לא יעיל לו מיר זה לא יעיל לו זה רגב. דחוק לו זה לא טוב לו הנה ולכן זאת הבעיה זה פרויקט כזה. לאומי אז אה, קודם הלאומי. אבו וילן קצת כעס עליי על ההשוואה ל-JFK אז אני אה, אקח נוטש אחד אחורה אולי זה כמו ה... מוביל הארצי, פרויקט 아... לאומי כזה שאתה יודע, משנה את פני הארץ. על הכיפאק, דרך אגב, על הכיפאק, אבל מה, בתל אביב ובכל גוש דן, פתרתם את כל הבעיות הטכנולוגיות, כמה זמן, תגיד לי, ערים יותר חדשות... אז תגיד חלקות לך, מירי רגב, ו... שהיא לא מחויבת לתושבי גוש דן, ל... צפונבונים, היא מחויבת לפריפריה, לאילת ולקריית שמונה. סליחה, זה לא צפונבונים. תל אביב היא המרכז העסקי והמוניציפלי הגדול בישראל. הלחצים התחבורתיים על כניסת בוקר ואיטויות ערב בכל גוש דן, הם הגדולים ביותר. תאמין לי שזה כבר אפשר היה לפתור מזמן. קצב העבודות וכל הצורה שבה זה נאמר, הוא פשוט חרפה. מדינות הרבה יותר מפגרות מאיתנו, הקימו רשת של רכבות תחתית. חבל על הזמן, אם אתה זוכר פעם בנגוק לפני עשרים וכמה שנים, לא יכולת לזוז. תראה מה שקורה שם היום, בכל העולם השלישי. אנחנו מבחינה זאת מדינה מפגרת. והסיבה היא שגברת רגב, תשאל אותי, סמוטריץ', שהיה שר התחבורה טוב, גברת רגב מתעסקת יומם ולילה במילואים הפוליטיים. אביר קארה? ככה לא בונים חומה. <כן> <כן> רכבת. אז לומר שאני חושב שגם פה הפתרון לתחבורה ולשיפור התחבורה הוא להשתמש בתחבורה פרטית ולהכניס עוד גופים פרטיים. לצערי, ממשלת ישראל וממשלות ישראל לדורותיהם רואה במגזר הפרטי כאויב ולא כשותף, ואני הייתי קורא מפה אולי לשרת התחבורה מירי רגב להתחיל לחשוב על כל הפרויקטים, להכניס אותם ביותר גופים פרטיים כדי לקצר את התהליכים, אבל להתעסק יותר בשירות. בואו נעשה קודם כל נתחיל בקו לבאר שבע בתשע בערב. טוב, סיימנו עם... הרכבת, בואו נעבור לדברים אחרים שמסבסדים פה ממש בעניין הבא. שקל מעלה את מחירי הדלק, בינתיים הממשלה ממשיכה דה פקטו לפקח על המחיר, כבר שנה שלמה לסבסד את המחיר באמצעות שר האוצר סמוטריץ' שחתם על הגדלת סבסוד מס העלות, הבלו, העלות כרבע מיליארד שקלים. הנה הפתעה, המקור התקציבי גם פה. לא ברור. אביר קארה, זה התחיל בליברמן לפני שנה, אז כן היה מקור תקציבי, כי אז גם היו עודפי גבייה וכדומה. פה העלות היא כבר עלות ניכרת, וממשלת ישראל, חודש אחרי חודש, שנה שלמה, הפכה למעשה לרגולטור לכל דבר ועניין גם על המחיר. היא... מפקחת על מחירי הדלק. אז אני רוצה לומר, לעשות פה רגע תיקו, הייתה לי ביקורת על זה גם בממשלה שלנו וגם בממשלה הנוכחית, אני, אני חושב שלא נכון לסבסד את מחירי הדלק בכסף של הציבור. אדם שלא נוסע ברכב שלו, לא צריך לסבסד אדם אחר שנוסע ברכב או בוחר לנסוע ברכב, לכן אני חושב שהסבסוד הזה הוא סבסוד לא נכון. זה הדבר הראשון. אתה הכרית רבע מיליארד שקלים, אבל זה רבע מיליארד שקלים לדעתי, קצת יותר. זה לא מתחילת השנה. לחודש. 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 ואני חושב שהדבר הזה הוא דבר איום ונורא. היה אפשר בכסף הזה להוריד מיסים בצורה משמעותית. היה אפשר לעשות הרבה מאוד דברים שהם לטובת הציבור. היה אפשר לענות מה המקור התקציבי. ולתמרץ יותר, וזה נכון שבתחילת השנה, אמנם אצלנו, מדינת ישראל הייתה בצמיחה הכי גבוהה במשק. הממשלה הקודמת אותתה למשק שאנחנו הולכים להוריד רגולציה, אנחנו ה לאפשר לסביבה העסקית להיות חזקה יותר ולכן הייתה פה צמיחה ופריחה יוצאת דופן הכי גבוהה שהייתה במערב זה שהיה אז עודף תקציבי, אני לא חשבתי שנכון לסבסד בו דלק, חשבתי שיותר נכון להוריד בו מיסים. את מס החברות אפשר להוריד ל-15% בעלות של מיליארד וחצי שקלים, זה פחות או יותר המחיר הזה, וזה היה מתמרץ את המשק הרבה יותר מאשר, מאשר ההוזלות האלה. אבו וילן, הזכרת פשוט... קודם את התפיסה הכלכלית של סמוטריץ'. אני קצת מתקשה להבין איזה שר אוצר יש לנו פה, כי זה מהלך לא של שר אוצר שמגיע מהימין הניאו-ליברלי. תראה, אני לא רואה אצל סמוטריץ' שום תזה כלכלית או תפיסת השקפת עולם כלכלית כלשהי שעל פיו נגזרים הצעדים. זה הדוגמה למהלך... זה אדם שכשאמרו למעלה... שהוא יתמנה לשר אוצר, ההסתדרות איימה בשביתה. הראשונים שהוא סגר איתם הסכם היה עם ההסתדרות, זה היה ההסכם הראשון, וגם עכשיו, במהלך המחאה, ההסתדרות עובדת איתם. אבל תסתכל, הוא ארבעה מיליארד שקל בשנה, מוציא את סבסוד דלק לאזרחים. דיברנו קודם, חייבים לעבור פה לתחבורה ציבורית. אתן לך דוגמה, אפילו באזור שלי, מאזור הנגב הצפוני-מרכזי, יש היום תנועת רכבות יפה. אנשים משאירים את רכבים נכנסים לתל אביב עם רכבות. ככה עושה כל העולם. במקום להתעסק עם השטויות האלה, מה אתה מסב� של מדינת ישראל, את הדלק לאזרחים. זה דבר מטורף, אין לו שום היגיון כלכלי. ולהפך, לאור המטרות הכלכליות של ישראל, שהיה צריך <אף> באמת <אף> לטפל... אתה <אף> יודע, <אף> אני בודד עם האוזניים שלי, שומעות נכון, סוציאליסט. סוציאל דמוקרט כמוך, אבו וילן, אתה תוקף את המהלך הזה. נכון, כי אני חושב שצריך להשקיע את אותה 4 מיליארד שקל בתחבורה ציבורית טובה. שאפשר יהיה להגיע מהר הרבה רכבות. אבל גם אז לא תהיה תחבורה ציבורית, לא בשבת ולא בלילה, כי את זה אי אפשר לעשות במדינת ישראל. לא, בשבת חלק גדול מהערים היום יש אוטובוס. רכבת ישראל? רכבת ישראל. הנה, תראה, חונכים עוד שבועיים, קו חדש של נטע. אני בעד תחבורה ציבורית בשבת, בסדר? <אנחנו> אבל מורד. במצב הפוליטי בישראל, אני לא מניח שמחר בבוקר זה קורה. <laughs> אבל מה שאני אומר, שכן צריכים תחבורה ציבורית, זה הדבר הכי נכון לגבי האזרחים. דיברת על סוציאל דמוקרטיה, סוציאל דמוקרטיה מהדבר. עזוב סיסמאות, זה מה שצריך לעשות. אביר קארה, אתה באת מימינה ואתם הייתם מפלגה, אתה יודע, מילטון <coughs> פרידמנית מובהקת. אפשר היה לחשוב שסמוטריץ' בסך הכל זאת תהיה המדיניות שהוא מקדם, אבל כמו שאבו וילן אמר, יכול להיות שיש פה שני שרי אוצר. יש שר אוצר אחד שהכרנו אותו ושלמדנו גם את תפיסת העולם שלו, אבל זה שר אוצר שגם לפני שבועיים בסך הכל דיבר על זה שהוא שוקל למסות רווח חזירי של הבנקים אה, בגלל פערי ריבית. מי הוא בצלאל סמוטריץ'? יש לך כמה שעות עם האיש. כן, אז אני, אני קודם כל, אני חושב שהוא מנסה יותר לרצות עכשיו חלק מהאנשים, ולא לעשות מה שצריך, אלא לעשות מה שאנשים רוצים שיעשו, לעשות כל מיני צעדים פופוליסטיים שהם לא נכונים ולא טובים. כל הממשלה הזאת, עם הסחרור של החקיקה המשפטית, כן, אבל זאת החלטה מקצועית. יצרו, יצרו, זה לא, זה, לדעתי זה לא, אין פה, אין פה עניין של החלטה מקצועית, אני חושב שההחלטות האלה עם סמוטריץ' היה יכול. היה עושה החלטות אחרות, בטח בנושא של ההסתדרות, בטח בנושא של צמצום זכות השביתה, ייעול המגזר הציבורי, הוא היה הולך למקומות האלה, לצערי הוא הולך למקומות פופוליסטיים בגלל שהממשלה הזאת פשוט לא מאפשרת, מחפשים לעשות איזשהו מין משהו, לחפש איפוש, איפשהו לתת טובות לציבור והכל יוצא להם גרוע. טוב, אנחנו נשארים עם שר האוצר סמוטריץ' ועם אחת ההחלטות המסקרנות ביותר שלו בקדנציה הזו, עם העניין הבא. עצוב לנו שממשלת ישראל משתפת פעולה עם תעלול יחצני של רמי לוי שכולו שיווק ופרסום ואין מאחוריו שום דבר. בסופו של דבר כולנו נשלם את המחיר על כך. זה משתלם לנו להביא את החלב כי אין לנו ברירה. בגלל החוסר שיש פה מדפים, אנחנו יש לנו מטרה אחת, לדאוג לעם ישראל ולצרכנים שלנו שיהיה להם חלב טרי. אם יהיה חלב, אנחנו לא נהיה חלב. כן, אנחנו ממשיכים. שבועיים אחרי שחתם שר האוצר סמוטריץ' על צו להסרת המכס על יבוא חלב ניגר, הגיעו לישראל ממש השבוע שתי מכולות ראשונות עם חלב פולני, ועליהם מדבקת רמי לוי, והכל יופץ בימים הקרובים לסניפי הרשת. החלב ימכר בבקבוקים במחיר של חמישה שקלים תשעים אגורות, שקל פחות מהמחיר הקבוע בצד הפיקוח על המחירים. האם היוזמה של רמי לוי היא טריק שיווקי או בשורה היסטורית של ממש? לשמחתנו. יש לנו את האיש שעומד בראש הלובי החקלאי של ישראל, אבו וילן, היינו כחולמים יבוא חלב ניגר לישראל. ציונות במיטבה. פולניה, אנחנו מאחורייך. תקשיב, זה בולשיט קדש. לא, זה ציונות במיטבה, אבל... בוא, בוא אני בו, אסביר בו, לך משהו. בישראל מייבשים כל שבוע עכשיו שני מיליון ש... אה, ליטר חלב. למה? כי יש עודפים. בסמוטוץ' חתם על הסכם של ייצור אה, חלב. לגבי כל ההסכמים, חלב ומוצר מפוקח בישראל, ושבועיים אחרי שהוא חותם, הוא הופיע את ההסכמה, ועושה את התרגיל הזה עם רמי לוי. רמי לוי הוא עצמו אומר, אני רוצה להראות לכם, שאני יכול, אני מביא אונייה אחת, 90 אלף, וזהו, עכשיו בכל העולם, תקשיב. עשרות שנים סיפרתם לנו, שאין שום היגיון בלהביא חלב ניגר נכון, לישראל. נכון, גם היום אין היגיון, זה חרטא ברטא, תקשיב. 95 אחוז מהחלב בעולם נצרך במדינות שבהן מיותר. כולל גבינות, כל השוק העולמי, שאתה מכיר את הגבינות הצרפתיות וההולנדיות, וכל זה זה חמישה, הניוזר זה חמישה אחוז. אין כמעט מדינה שמתארת... אבו, אז מה החשש להסרת חלק... פיקוח ופתיחת השוק לתחרות? אם הכל מיוצר בתוך בוא, המדינות, לי... מה החשש שלכם? פתחו לתחרות, גם ככה אף אחד לא יכול להבין. <אז> בוא, זה זו... כבר דיון אחר לגמרי. כל מה שאני אומר, אני מוכן להתמודד על זה, אבל בואו נעבוד בשכל. מה שהוא עושה פה זה הצגה לתקשורת. שמע, זה מתחיל בגרם. אני אוכל לדבר על משהו שהוא לא הצגה לתקשורת. אין קרטונים של ליטר חלב במכולת. רגע, נו, תקשיב מה קורה. הם הכריחו... מרוב שאתם... מרוב שחום החלב מפוקח ומתוכנן, אין. קודם הוא סירב לחתום, הוא סירב לחתום. הוא הכריח את המפוקחים. אבו אבל למה צריכים מפוקחים? למה אתם... ברגע, רק שנייה, ברגע שהוא הכריח אותם להפסיד כסף, הם הפסיקו לייצר את זה, זה הכל. לכן כל ההתערבות שלו, תשמע, אפשר לעבוד בשיטה כזאת, שיטה אחרת. כאשר אתה מתחיל לעוות את השיטה, אתה יוצר אינסטנטיב כלכלי שלילי. זה מה שקרה פה. אביר קארה זה גיים צ'יינג'ר? או שכמו שאבו אומר? תקשיבו, זאת הצגה. רגע, אני שם כסף עכשיו. קודם כל תקף שם כסף. שם כסף על מה? שזה הכל מצגה אחת טובה. אנחנו כל... בשידור, סים. קודם, קודם כל אנחנו אה, אה, תקפנו מקודם את שר האוצר סמוטריץ', פה צריך להגיד מילה טובה לשר סמוטריץ'. פעם ראשונה אני חושב בהיסטוריה, במשך שנים אמרו לנו אי אפשר להביא חלב ניגר, והנה אפשר לייבא חלב, ולא רק שאפשר לייבא חלב, המחיר הוא 13.5% אחוזים פחות מהמחיר, אה, אה, חמישה שקלים ותשעים אגורות לקרטון חלב, אפשר גם בפחות. אני חושב שאם חברים שלנו בלובי החקלאי טוענים שאי אפשר לייבא, מה אכפת לכם שיהיה משק פתוח? האם אתם, אתם באים וטוענים טענה שהפיקוח על המחירים גורם לזה, שבגלל שלא העלו את המחיר המפוקח, אז הפיקוח על המחירים גורם לזה שלא שווה לייצר חלב? בואו נסיר את הפיקוח על המחיר, יאללה, הגיע הזמן. לא בואו נתמוך שמר. בצעדים הנכונים. אדיר, אתה, את לא... את הפיקוח, אתה לא מתייחס למה שאמרת. נסיר את הפיקוח על החלב. אני, אני אגיד לך מה, אני יודע שביתר ה-46% יש להם עלייה. בחלב שהם מייצרים עבור גבינות ששווה להם למכור שהן לא נמצאות במחיר המפוקח היום למפוקחים לא משתלם נכון, לעשר בתוך המחיר נכון. המפוקח יש רפתות קטנות שהן לא יעילות מספיק אין שום סיבה שהציבור הישראלי יסבסד את זה בכסף שלו שהוא הולך לסופר אבל אתה שוכח רק שגם <אח> אתם <אח> <אח> תביאו <אח> לשינוי <אח> ולא לבוא לצעוק כל רגע ציונות, אם יש מחסור בחלב, זה לא ציוני, זה לא ערכי, זה אנטי מדינת ישראל, וגם המחירים... אבל המחיר... אתה לא מקשיב, אמרתי לך... המחיר המרכה... היום של החלב... שמייבשים כל שבוע... 80 אחוז יותר ברוב מדינות ה-OECD! לא, לא נמאס! עזוב, לא, אל תיראה לה... בכל שבוע מייבשים היום למעלה משני מיליון ליטר חלב שמיוצר בארץ. תסביר לי מה הכלכליות שזה, בשביל מה צריך להבט. מה <אז> זאת אומרת? למה לא לא מייבשים? לא. תורידו מכסות. כי יש מכסות. אז אם יש מכסות, אז תמכרו ביותר זול, הם גרו מתחת למחיר המפוקח. אבל אם יש מכסות, למה אין מכסות בחלב? אתה לא, אתה לא מבין שלא אנחנו מוכרים, מוכרים החברות המייצרות. וכאשר סמוטריץ' קובע למחירים שבצדדים. למה השוק הזה מתוכנן מלמטה ולמטה. בואו נסיר את התכנון בחלל. רגע, אני מוכן להיכנס לך לוויכוח על זה. בואו נסיר את התכנון, בואו נוריד את הפיקוח. אז הנה, אתה אומר פה בעצמך. באותו רגע מה שיקרה, תקשיב לי טוב, החלב בישראל מיותר בערך 60% בקיבוצים, 40% במושבים. הוא מפוזר על פני הארץ כולה. אחרי אתה מסיר את התכנון, באותו רגע מספר מאוד גדול של משקים יושבים מתמוטטים לא יכלו לעמוד בזה. עכשיו, בוא נעשה פה, את זה ברגע ונעבור לסבסוד לעוד פעם חקלאים. סליחה. לסמסוד, לא סליחה חקליים, אבל אין שום סיבה לחשוב תחרות. אין שום סיבה שילדים בסביבות לא, לא יהיו חלב. זה... אין סיבה כזאת. בוודאי שיהיה. וגם המחיר בישראל. המחיר של 80 הוא ב-80 אחוז יותר יקר מרוב מדינות לא מצידי. למה? אתה לא הפרעתי לך, תן לי לגמור. לסיים. תקשיב, יש שלוש מדינות בעולם שעובדות עם תכנון. מדינה מסכנה כמו קנדה, מדינה מסכנה כמו נורבגיה, ומדינה מסכנה כמו ישראל. שבקנדה המחיר הוא הכי... אגב, גם, תקשיב שם שם. גם, גם שם חסר חלב במכולת? גם, גם שם חסר חלב. גם בארצות הברית, גם בארצות הברית, שאין תכנון, עובדים בדיוק באותה שיטת ישראל, אבל התכנון דרך המחלבות הפרטיות. הם עושות את כל התכנון. לכן, כשמדברים על תכנון ואי תכנון, תדע לך שגם במדינות בלי התכנון, בגלל שזה ענף מאוד יקר ומורכב, הוא תמיד יש בו תכנון. אם זה אזורי, ושלוש מדינות שנשארו בתכנון של מדינה. אז אפשר לעבוד ככה, אפשר לעבוד אחרת. אי אפשר, זה מה שאני אומר לכם, כל משתנז. שאתה אומר, יש לי שיטה אחת, ואת בשר אוצר, לא רק הוא, גם הקודם, גם כך לא עשה את זה. רגע, רגע, אני רוצה לעשות מחיר, משנה לחברות, ואז הם מתחילות לשחק, זה טוב. לא היצרונים. השיטה הזאת לה... מושחתת מהיסוד שלה, עם הגיע הזמן ש... לשים ש... סוף לאירוע הזה של התכנון, של הפיקוח על המחירים. לתת <מה> לאנשים לקנות חלב חופשי. נדבר רגע על התכנות פוליטית גם. אוקיי, אז סמוטריץ' נתן את זה לשלושה חודשים, אב אה... הלוואי. אני חושב, כרגע, אני חושב שלא. עם כל הכבוד לשתי מכלות של רמי לוי. רמי לוי יודע שהוא לא מכלות. רמי לוי יודע אתמול. כדי לצור. ורק להראות שאפשר. נכון, כי רמי לוי לא רוצה להתעמת היום עם חקלאי ישראל, והוא לא רוצה לעשות משהו שנתפס בציבור הישראלי. תמיד יש לו חקלאי ישראל. כי אתם יצרתם פה במשך שנים מצג שווא. שהדבר הזה הוא ציונות, הדבר הזה הוא לא ציוני והוא לא ערכי והוא לא מוסרי. יש לי ויכוח מאוד גדול איתך. שיש אנשים בישראל שלא יכולים לקנות ציוני, חלב, הוא לא יכולים ס... לקנות תוצרת חקלאית כי, כי הם, הם לא מצליחים לסיים את החודש. זה הדבר הזה הוא לא ציוני. משהו. איך יכול להיות? זה פופוליזם נטו. בשר בישראל יקר ב-45% יקר ב-50%. אם אתה הולך לחלב 80% אנחנו יותר יקרים. למה? כל למה אזרח ישראלי תזור... לא יכול שתהיה לו כשהוא הולך לקנות אוכל? אנחנו יכולים ללכת ולבדוק את הם לא מדויקים, זה הכל פופוליזם נטור, אוקיי תכנובו. למה אתם לא מחלקים את הסובסידיה? אנחנו חילקנו

הוא תקדימי, הוא היסטורי. אתה מסיים שנים ארוכות כראש הלובי החקלאי, ממש בתקופה הזאת. בתפיסת העולם שלך, בהסתכלות המקצועית שלך, זו לבנה ראשונה שנפלה מהחומה של, לא, של הלובי ממש החקלאי. ממש לא. הוא הצליח להרעיד פה את היסודות שלכם? זה תרגיל ברמת גרנד מאזדר, לא מעבר לזה, כי גם רמי לוי בעצמו אומר שהוא לא מתכוון לייבא. וזה הכל לעשות עצמו, מעדיף לקנות חקלאי כחול לבן, אדיר אי אפשר ככה, זה הכל עניין שיווקי, שיווקי אתה תתן לי לדבר, וכשנתיים תענה לי, שמע זה לא תורה, להיכנס כל הזמן, מספיק, ולכן, אמרתי לך אפשר לעבוד ככה, אפשר לעבוד אחרת, אבל זה חייב להיות קונסיסטנטי, עכשיו להגיד שפה הכל יקר, לא נכון, תבדוק, ב, אני מוכן הביצים ללכת, הביצים פה ללמוד. יקרות, הלחם פה יקר, דבש, החלב פה יקר, ברמה של... טופ חמש בכל מדינת ה-OECD והכל בפיקוח מחירים, אבו ויאלה. שום דבש פה לא בדיוק בפיקוח. אני דיברתי על לחם, ביצים. רגע, רגע, רגע. דבש כל פעם. יש מועצת דבש, אני יכול לגדל בעצמי. רגע. דבורים, אני יכול לגדל בבית בשביל צמצנת? אי אפשר לגדל פה דבש. מייבאים אותו דבר גם בין דברים אחרים. יבוא קיים, בכלל הממשלה החליטה בכלל רפורמה. למה לא צריכה שר דבור? את הכל אהדור מחופשי. למה לא מייבאים כל כך בינתיים? תשאל גם אותך את זה של אביר זה על העבר, שלך כנ"ל, אני אגיד לך למה. כיום כל העולם מחפש דבר אחד, איך אני מגדל משהו יותר, יותר חקלאי לעצמי, כי אני רואה את כל מה אב שקורה... אבו אברובילן, אני <אח> מחפש קרטון של ליטר חלב ומכולת, וזה לא ייתכן שב-2023 לא נותנים את זה לישראלים. זה גם לא ייתכן שקילו ענבים עולה 44 שקלים. זה גם לא ייתכן שמחירי הירקות והפירות קפצו ב-100% בעשור האחרון. אתם מתעלמים מהמציאות. כמה עלה בכלל המדד בישראל? לא, אפשר להתווכח את זה עד מחר, אם זה... לא יקר פה עבור פילן. לא יקר פה. ישראל יקרה באופן כללי. מחירי הירקות והפירות, עגבניות ומלפפונים, שהם נעים בין שלושה של שישה שקלים כל השנה, כאשר יש מחסור אוטומטית, בחמישה שקלים, היבוא נפתח. אז מספיק כבר עם כל הסיפורים האלה. טוב, יש לנו עוד הרבה נושאים. אבל צריך רק עוד שתי מילים על זה. אני חושב שהפוגעים הרשמיים בביטחון התזונתי של אזרחי ישראל, זה החברים של אבו וילן, וגם אבו בעצמו, בלובי החקלאי, פוגעים בביטחון התזונתי של אזרחי ישראל, ושל ילדי ישראל, לצערי, הוא איש מאוד נחמד, אבל ברמה האישית, בתפקיד שבו הוא נמצא, כשהוא דואג לקבוצה קטנה של אנשים על חשבון כלל הציבור, שעושים נזק מאוד גדול במשך שנים של הציבור הישראלי, זאת עמדתי. אם למה מספר החקלאים יורד? למה גיל החקלאים היום 60? כי לא משתלם לגדל. כי לא משתלם. אההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה כי מה אנחנו מונעים מהחקלאים של השום לקבל את התמיכה הישירה? מי מונע מהם? יש כסף במשרד החקלאות. אין שום כסף, אתה מספר סיפורים פה על זה. מה אתה ממציא אגדות, הברון חמדן? אין כסף, המכס הסיני ירד, אין יותר גידול, יש אלפיים דונם שום במקום עשרת אלפים. יש 10,000, 90% מגיע מיסים. על מה אתה מספר סיפורים? תלמד את העובדות. יש כסף צבוע. אדוני, הסיפור, אני מוכן לבדוק? טוב, יש לנו יש לנו עוד הרבה נושאים אחרים. ברשותכם, עוברים לעניין הבא. יש חוסר כוח אדם, ובסוף זו המחלקה הכי גדולה. יש לנו, אני הבנתי, 100 מחלקות אשפוז במדינת ישראל, שבהן מסתובבים למעלה ממיליון מאושפזים בשנה, ימי אשפוז, שזה דבר ש... שפשוט מסבר את האוזן. וכשתמיד את מדבר על אנשים שמגיעים ומבקרים בתי חולים ורואים uh, משהו <laughs> לא, לא נעים וזה לא זה הדבר הנכון, זה מחלקות הפנימיות. זה חבר הכנסת בוסו מש"ס, יושב-ראש ועדת הבריאות של הכנסת. בצל החשש במשרד הבריאות מעזיבה של רופאים בכירים לבתי חולים בחו"ל והצטרפות לקבוצות רילוקיישן שונות, הכל מעורר סערה גדולה, קיימה ועדת הבריאות השבוע דיון בנושא מטריד לא פחות, תפוסה של יותר מ-100% במחלקות הפנימיות ברחבי הארץ. אביר קארה, אנחנו ממשיכים לדבר על הדברים האלה, כאילו אין תפוסה במחלקות הפנימיות. נכון, הפעם זה קורה בקיץ, אנחנו רגילים לדיון הזה, בעיקר חורף. עד כמה יש פה דיון שהוא דיון מקצועי, גרידא, ועד כמה אנחנו רואים פה שוב בעיות מבניות במערכת הבריאות, שאתה שופך כסף טוב, אבל הדבר הזה לא מגיע בסופו של דבר לאנשים שדואגים לבריאות של כולנו. נכון, זה אותו דבר שדיברנו עליו שדומה גם בתחבורה, גם בחינוך, והנה זה מופיע גם אה, במערכת הרפואית. אני חושב שעצם זה שהיום אה, יש משבר מתמחים ארוך מאוד בזמן שלו, כי חסרים מתמחים וזה נחשב עבדות מודרנית. מה שאנחנו רואים במחלקות הפנימיות, בחוסר, 140 אחוז, 130 אחוז של תפוסה בתוך, uh, בתוך uh, המחלקות הפנימיות, הגיע הזמן לאפשר באמת גם פה לשוק הפרטי, לפתוח חדרי מיון פרטיים, uh, uh, חדרי מיון, מה uh, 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 okay, שנקרא, אוקיי, okay, אז זה מפתחו בתל אביב, אבל מי יפתח? ולאפשר... <condition Said> רגע, huh? רגע, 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 רגע. רגע, רגע. לאפשר למתמחים, להביא לפה מתמחים גם מאוניברסיטאות בחול, יש לנו משבר, חסרים לנו אנשים. צריך לאפשר להם להגיע לכאן, לתמרץ את האירוע הזה? אביר ביטחון מיון בצומת פלוגות, באזור מגוריו של אבו גביר. רגע, אבל אני רק חושב שהדבר הזה מצטרף. <גבר> <גבר> איפה <גבר> שמשתלם יפתחו, <גבר> <גבר> איפה שלא <גבר> משתלם, <גבר> איפה <גבר> שמשתלם, המדינה תשים. איפה שמשתלם יפתחו, איפה שלא משתלם, שהמדינה תשים, אבל יש היום מקומות שאפשר לעשות במרכז ירושלים, כי יש תור בשערי צדק, של 150 איש שעומדים עכשיו בתור, ועד שהאיש האחרון בתור יקבל את השירות, יכול להיות שהוא ימות בתור. אם היה פה חדרי מיון שנמצאים בחזית, והם יכולים ללכת ולקבל שם שירות שהוא מלא, זה היה מקצר את התור, מגדיל את הרווחה של כל האנשים שעומדים בתור, והיינו משתמשים בעוד כלים. יש פה מחסור כרגע גם של מתמחים וגם של רופאים. חלק מהנושא שדיברנו עליו בתחילת התוכנית היה עניין של עזיבה של בריחת מוחות, מה שנקרא, ואני חושב שגם זה דבר שמאיים עלינו ומאיים על המערכת הציבורית. הממשלה צריכה בהחלט לעסוק בדבר הזה, לוודא שהאנשים הטובים האלה נשארים כאן. אבו וילן, יכול להיות שמערכת הבריאות הישראלית נענשת על זה שהיא כל כך טובה. האנשים פה שכחו <היש> למות, <היש> הם, הם חיים יותר, יש פה תוחלת חיים, המחלקות <המשלכות> הפנימיות <טפלות> מטפלות בהכרח בציבור מבוגר יותר, גם פנימיות גריאטריות, וזה מה שאתה מקבל פה. מבחינה מקצועית אין ספק שהרפואה הישראלית נמצאת בטופ העולמי. עכשיו השאלה היא פה, ופה בעצם, כמו כל הדברים הציבוריים האחרים שדיברנו עליהם, במקום להתחיל לסבסד דלק לאזרחים, צריך היה להגדיל את התמיכה לשירותי הבריאות, כדי באמת ש... תראה, זה לא במקרה שאנשים בורחים, כי הם... בדרך כלל רופאים טובים יכולים לקבל משכורות עד בכל העולם היום, איפה שיש רפואה פרטית בוודאי. אבל אותי פחות מעניינת רפואה פרטית ויותר מתעכל לתמונה הכללית, האם האזרחים בישראל... מגיע להם, ואנחנו דיברתם פה על תורים ועל כל הדברים האלה, שאתה מגיע לחדר מיון ומוצאים לך את הנשמה עד שאתה כבר יכול לקבל, מצד שני, ברגע שאתה מגיע לטיפול, באמת הטיפול הוא מעולה. אבל אני חושב שלכן, בעניין של משאבים לאומיים, ופה אם באמת רוצים להשאיר את הטובים ולמנוע את הבריכה, צריך להשקיע בזה כסף. ויש לנו ויכוח פה מאוד גדול, כמה משקיעים בתחבורה. בחינוך, בבריאות, אל מול כל השאר, וכל השאר זה קודם כל הביטחון, ואחריו כל הנושא של המשאבים הלאומיים שהולכים לשטחים שעליהם יש מחלוקת פוליטית, לא נפתח את זה עכשיו, אבל זאת האמת, ישראל מעולם לא קיימה דיון רציני לקבוע מה הם סדר עדיפויות התקציבים שלה בהתאם למטרות ה... אביר קארה, אתה תושב יהודה ושומרון. אומר אבו וילן, תקשיבו, הכסף ששולחים מעבר לקו הירוק, זאת הסיבה שאין פה כסף לתחבורה ולמרצות. לא ומירות. אמרתי את זה, אל לא תפרש אותי. לא, קודם כל יכול להיות. אמרתי, בעדיפויות של מדינת ישראל, משום שהמתנחלים יודעים יפה ללכות, יש להם כוח פוליטי. לצדך מתנחל. רגע, רגע, רגע. מה שאני... קשה... קודם כל, בוא נגיד ככה. הוויכוח <coughs> הזה הוא <coughs> ויכוח קשה, לא ננהל אותו עכשיו. כל מה שאני אומר, שישראל צריכה לאזן נכון את העדיפויות שלה. בקצרה ממש. אז קודם כל, יש יש דברים שיש בהם מחלוקות אידיאולוגיות, כן? אבל אני חושב שגם בדברים האלה... כי עד עכשיו ממש הסכמתם על כל זה. לא, דווקא הסכמנו בחלקים הראשונים, הסכמנו על אלו מהדברים. בנושא של החקלאות אנחנו כנראה לא מסכימים. בנושא של החקלאות אנחנו כנראה לא מסכימים. זה אגב קורה לי הרבה. כל אחד, אתה יודע, בקבוצת לחץ שלו, אני לא מסכים איתו על קבוצת הלחץ שלו, אבל בדברים האחרים מסכימים. אני חושב שכן, צריך לייצר איזשהו תעדוף לאומי בתקציבים, אבל אין בעיה של ת במערכת החינוך, ואין בעיה של כסף במשרד התחבורה. יש בעיה של הקצאת משאבים בצורה יעילה, אלה הדברים שממשלה צריכה לעשות בצורה יותר מקצועית, פחות כותרות, יותר עשייה נטו בשטח. טוב, אנחנו לעניין הבא. בשקט יחסי, הממשלה אישרה השבוע הבאת 3,000 עובדים זרים לתעשייה, כאשר השינוי המשמעותי נוגע בעיקר לביטול מגבלת השכר שעמדה בעבר על 130 אחוז, זה ביחס לשכר הממוצע במשק, והכל מתוך הבנה שבענפים מסוימים אי אפשר לשכנע את הישראלים לבוא לעבוד. הייתה התרגשות הבירקה בתעשייה השבוע, מפני שהם הבינו שאפשר להביא, וצריך להגיד, בעיקר עובדים מהודו, צווארון כחול שיעמדו בפסי היצור של התעשייה הישראלית, הישראלים לא רוצים לבוא. אני בעד שיביאו עובדים זרים לכל מקום, בכל מקום שבו אנחנו יכולים לייעל את השירותים, שבו אנחנו יכולים להביא, אז באמת חסרים עובדים, חסרים עובדים במסעדנות, חסרים עובדים במלונאות, חסרים עובדים בהמון המון מקומות, לי יש בעיה אחרת. אני חושב שדווקא כל הנושא של חקיקת העבודה, גם בנושא הזה, היה צריך לעבור איזשהו שינוי. כשאתה נוסע לדובאי ולאבו דאבי, אתה רואה עובדים זרים שעובדים בשלושת אלפים שקלים, אתה אומר, איך יכול להיות? זה לא משתלם להם. אבל במדינת היעד שלהם, השכר הממוצע, הוא ינוע בין 450 ל-750 שקל לחודש. זאת אומרת שכשהם מגיעים לכאן בכזה שכר, הם יכולים גם להעשיר את המשפחה שלהם, גם להגדיל את הרווחה של המשפחה שלהם וגם להרוויח. אצלנו אני חושב שהמעמסה והעלות היא עדיין תהיה כבדה. יחד עם זאת, זאת החלטה נכונה של הממשלה, לא רק שלושת אלפ יש לנו, הסיכון היחיד שיש לנו כשאנחנו מביאים לכאן עובדים זרים, שאנחנו לא רוצים שהם יישארו לנו כאן. אנחנו לא רוצים שייתקעו כאן, שהביאו כאן ילדים ויישארו כאן והפכו... באיזשהו שלב להיות ישראלים. פלסטינאים וגם ירדנים, נניח באילת, עוברים את הגבול בבוקר וחוזרים הביתה בערב מעבר לגבול. אני חושב שיש באילת יתרון מאוד מאוד גדול, הייתי חותם על הסכם מאוד גדול עם ירדן, ומביא עובדים כאלה לבתי המלון, כדי לאפשר גם כלבתי כן לבתי המלון באילת, שהתעשייה הזאת תוכל להחזיק כוח אדם איכותי, יעיל, שעושה עבודות בוא. שישראלים לא עושים. אבו וילן, אתם מכירים את זה היטב, כן, המודל של התעשייה, גם... הייתה החקלאות. גם עכשיו אישרו שיש 9,000 עובדים נוספים לחקלאות, מתוכם שיש גם 600... אין שום דרך לשכנע ישראלי לקטוף פלפלים? זה, זה, זה לא בר ביצוע. שמע, לצערי, זו עבודה שכמעט לא תראה בישראלי, ניסו אין סוף פעמים להכניס, <אח> לא הולך. אבל ירדנים למשל 600 ירדנים, שבואו בעיקר לערבה הדרומית, ובעונות של קטיף, זה יתרון מאוד גדול. עכשיו לגבי מה שאמר אביר קארה, תראה. זה נכון שהם מקבלים משכורות ישראליות, כי בישראל החוק אומר, עבודה שווה, שכר שווה. ואני לא מציע לשבור את זה כזה ייצור אה, בעיות אה, אידיאולוגיות. לא, פחות... אבל פה שינו את המודל מהשכר הממוצע במשק לשכר מינימום, ולכן לתעשיינים, במיוחד אל מול עובדים נגיד מהודו, זה ישתלם הרבה יותר. אבל אני, אני חושב שהבעיה הגדולה היא, בכל המיסים שהממשלה לוקחת מתוך הסיפור הזה, למשל בחקלאות יש לך אין צור אשרות ואגרות ועניינים וציפורים וכבר מאה פעמים החליטו לבטל אותם ועד היום עוד לא ירד שקל אחד. המדינה אם היא באמת רוצה לעזור היא לא יכולה לפגוע בהחלטות הכלליות שהיא מקבלת כדין עבודה שווה לאדם שווה כך עובדת מדינת ישראל אבל בכל שאר הדברים כל האגרות כל מה שהממשלה מנצחה לרכוב זה לא סכומים גדולים אבל זה מעוות מאוד את התמונה וזה גורם למעסיקים המון המון בעיות טוב. אנחנו רוצים להספיק את הנושא האחרון שלנו, הנה הוא. גם לנו יש כוח. מטה הצרכנות הליברלית מוכנים לעוד משימה? תתקשרו עכשיו לתמי 4 ותבקשו להצטרף. כן? כן. ערוץ 14, הוא ממשיך בקו החרמות הכלכליים שהוא מנסה להוביל, הפעם התבטאות לגבי אפשרות שחרורו של רוצח ראש הממשלה רבין יגאל עמיר שהביאה להפסקת פרסום בערוץ מצד שטראוס ודלק מוטורס, בתגובה, קריאות לצופים של הערוץ להחרים את... מוצרי מחרימים, איזה סוג של חד גדיה שכזה. אביר קארה, מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה אה, שוק חופשי, אתה יודע, אומרת אה, חברה כמו שטראוס, תקשיבו, אני לא מוכנה שהפרסומות שלי ירוצו עם אמירות כאלה, ספציפית של עורך הדין ארי שמאי, או שאנחנו רואים פה אה, כבר אפקט דומינו, כי ראינו את זה בחרמות על ביג שהצטרפה למחאה, וראינו את זה בחרמות על אנג'ל בגלל עומר בר לב. קשה לעשות פה סדר, או שאנחנו רואים פה שוק חופשי. קודם כל אנחנו רואים פה שוק חופשי, כי אנחנו ראינו אמירה שנאמרת בתוך החלל, שאמירה שאני לא מסכים איתה, אבל אנחנו ראינו מיד ששטראוס או חברות פרטיות מחליטות שהערכים האלה הם לא ערכים שהם מסכימים להם, ולכן הן מפסיקות לפרסם באותם מקומות. אני חושב ששוב פעם הכל מתחבר לי עם זה, כי התקיפה של אותו ערוץ 14 כנגד אותם מפרסמים, כנגד שטראוס, כנגד החברות הגדולות שמעסיקות עשרות אלפי עובדים במדינת ישראל, התרומה של שטראוס למדינת ישראל מבחינה כלכלית, שמה לכלכלה הישראלית היא תרומה חסרת הגם. אבל תגיד. אתה מהרבה פה אידיאולוגיה, אידיאולוגיה וביזנס, יש מאות אלפי... צופים לערוץ 14 כל ערב, אם שטראוס רוצה להגיע אליהם, היא צריכה לפרסם שם. היא לא חייבת. עובדתית, היא יכולה גם לפרסם בשלטי חוצות ויכולה להיות בעוד מקומות. אם בערוץ 14, בתקופה האחרונה, לצערי הרב, הערוץ הזה הלך לכיוון של הסתה שלמה, כי נגד קצת יותר מחצי מהאוכלוסייה בישראל, נגד אשכנזים, נגד, אה, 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 נגד אה, אנשים שהעיזו לחלום, לעבוד, הפכו את מי שעובד קשה ומצליח. ועדיין הפכו אותו יש לו ביקוש ל... בטבלאות הרייטינג. אז אני לא חושב, אני חושב שיש שם תוכנית אחת. חינאה זה תמיד דבר שמוכר. יש, יש שם גם תוכנית אחת, האטריוטים. זו התוכנית היחידה שמוכרת שם הכי הרבה. האטריוטים. הם יצאו בסוף. פטריוט. אז אני אומר לך שבסוף, בסוף היום, כשאתה רואה את הדבר הזה, אתה רואה שזו תוכנית, חלק מהדברים שם מקריאים חומרים מבריטניקה לנוער. החבר'ה האלה באמת עברו לשלב שהם מסיתים כנגד קצת יותר מחצי מהציבור הישראלי, ואני חושב שחברות יכולות לקבל את ההחלטה לא להיות שם, וא� אבו וילן, פוליטיקה בצד, זה לא מסוכן העירוב הזה של אידיאולוגיה ותפיסות אידיאולוגיות עם ביזנס? במצב הנוכחי? ארי שמאי, אני בשנת 2000, העברתי את החוק שיגאל עמיר לא יוכל להשתחרר עד יום אורחם הכלא. התכוונתי לשמונת נושאי המשרות השלטון בישראל, אבל בסופו של יום בתהליך וזה, יצא בעצם שנשיא המדינה לא יוכל לשחרר את אותו ראש ממשלה. עכשיו, שהארץ הזאת בוערת. מה שאני באמת מפחד ממנו, שיתחילו פה רציחות פוליטיות. ואני, נכון שעד היום הם עברו מצד אחד לצד שני, אבל אני חושב שאם אנחנו לא ניתן פטיש בראש לכל אוכלוסייה הישראלית, שאין, ואפשר להתווכח פוליטיקה והפגנות, בכל מה שרוצים. אין יריות, אין נשק. לא נכנסים לסיפור הזה. ולכן אני חושב שארי שמאי, הוא כל הזמן מנסה עם הסיפור הזה כבר 20 שנה עם החוכמה הזאתי. אז אתם נותנים לו את הבמה, השתגעתם? לא נורא. יחרימו, זמן, יש זכותם כמה להגיד... כמה זמן שטראוס תוכל לוותר על מאות אלפי צופים של ערוץ 14 כל ערב? החיים יותר חזקים, הם יחליטו, אני לא, מה שאני אומר עכשיו ברצינות, זה לא העניין שטראוס, זה הבעיה הקטנה שמעניין אותי. הבעיה הגדולה, אם חס וחלילה פה, וכל מה שקורה פה, מישהו יעז לעבור, לא משנה מאיזה ו... לא, אה, כיוון בכלל, לנשק ולירי, זה מבחינתי הדבר החמור ביותר, שמע, אני הייתי 20 מטר מהרימון שהרגתם אל גרינצבאן. שמעתי את הפיק, צעקתי רימון 26 אינטקטיבית. הייתי פה בחוויה הזאת. אני אומר לך. אז לא היה ערוץ 14. ערוץ. לא היה ערוץ 14. אז לא ער... היו מפרסמים. היה ערוץ אחד בלבד. No. והלכנו לערוץ ושאלנו, האם תעשו מלחמת, אתם הולכים למלחמת אזרחים? אמרנו אז, בשום פנים ואופן לא. גם היום אני אומר לך שאני לא רואה סכנה של מלחמת אזרחים, אני כן רואה סכנה שכל מיני מטורפים ינסו להשתמש בנשק חם, ואת זה צריך למנוע. עדיף שטראוס, מה שהוא עושה, בסדר גמור. אבו וילן, אביר קארה, אנחנו... רק הייתי מצפה מערוץ 14 להוציא התנצלות על הדברים, ואז הדיחו הכל הדיחו את ארי שמאי. והיו מוציאים התנצלות. והדיחו ולא, ולא, אותו. והתנצלות. והתנצלות ולא התנצחות. ואז אני מניח שגם החברות האלה, הם היו יכולים להרוויח גם את החברות, וגם לעשות פחות רעש וצלצולים, וגם לא להרגיש שהם נותנים איזשהו ערך לעשייה שהיא עשייה לא טובה שהייתה אצלהם בערוץ. צעירים רואים אותם, וחשוב מאוד שהם יהוו דוגמה אישית. אביר קארה, אבו וילן, תודה רבה לשניכם. <עוד> אנחנו מס